אז זהו, אנחנו נתחיל עכשיו את המסלול טיול שלנו קודם כל לאסתר ומרדכי. לאסתר ומרדכי זה רק טעימה קטנה מהמאמץ שיהיה לנו בטיול. מי שמגיע לאסתר ומרדכי והביא את הרעיון וזה אחר כבר אסתר ומרדכי, נחזור לאוטו, נחזור לכאן. מי שרוצה... כל שסיין פה עם הלוך הזאת. כן. ומי שרוצה, יבין שבהמשך זה קצת יותר מסובך מבחינת ההליכה, אבל אנחנו הולכים מאוד מאוד לאט. גם אני אלך שם, כי אי אפשר ללכת מהר. אי אפשר? אי אפשר ללכת משם מהר. גם מי שרוצה לא יכול לרוץ שם. אז יכול לחכות פה, וזה גם קצב איטי, לאט לאט, חוזרים לכאן. כמה זמן המסלול כולו? כולו לא פחות משלוש שעות. המסלול עצמו? כן. היא לא מרווה, זה לא שעיר. לא, את יודעת שאני אוהב את זה, אז אין בעיה. בשביל אל תוך היער, אנחנו כבר בתוך יער ברעם. מי שרוצה אחר הקבר, מבין את הרעיון, יכול לחזור, וגדלת עם מצד שמאל, יפגוש את הצומת שבילים, ויתאפס למעלה, יגיע למגרש חנייה. מי שקצת יותר הרפתקן, וימשיך איתי, יכול להתחבר בסופו של דבר לשביל הזה, ויכול לחזור דרך השביל הזה. זאת אומרת, יש גם דרך באמצע לחזור. בדיוק, בדיוק. אני אומר את כל האופציות, ומי שבאמת רוצה מעל המים, ולכת קצת מזיז אותו על האבנים, ולכת קצת פה ולכת שם, מאוד, מאוד, מאוד יפה, ימשיך איתי. אוקיי, זה... לא יודע, אני עשיתי לבדוק, הלכתי לבדוק את המסלול, נצא נשימתי, כבר שנים לא ראיתי את המסלול כך יפה. אז באמת זה שווה. טוב, אז זהו. אנחנו נתחיל ללכת וניכנס את החורש ויעזור לכם. אני אסביר לכם בחורש קצת על הצמחייה. יכולה להוריד את הכובע. לא מספיק בוץ פה, המדריך. אל תדאגי, אני מסדר לכם יותר בהמשך. מסדר לנו קצת יותר, מה זה בוץ? בהמשך יש יותר. טוב, אנחנו פה, אפשר להגיד. לא. מה היא בא לקחת את ה... אבל השאלה היא לאן אני אגיע. איך קוראים לך? אילנה. אילנה אמרה ותאמרת איזה חורש יפה והיא צודקת, זה לא יער. חורש טבעי. חורש. אין דבר כזה יער בארץ. למעט שני מקומות... יש יער פארק שאתם מכירים באזור, נאמר, אלונים שפרעם, העצים שם, קצת באזור יהודיה, ברמת הגולן, אבל זה סוג אחר של יער. פה בארץ יש רק חורש. מה זה אומר חורש? כבר תשמעו את המושג חורש ים תיכוני, הוותיקים שבינינו יזכרו מלחמת העולם השנייה, איך קראו לה רזיסטנס בצרפת? למחתרת הצרפתית? רזיסטנס? לא, אבל היה לה שם נוסף? מקי. מקי, מה זה מקי? עכשיו זה מקי, זה משהו אחר. המקי בצרפת... מדיטרנה. לא, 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 לא. מקי זה חורש ים תיכוני. ולמה? כי הצרפתים התחברו בתוך הסבך, ולכן הגרמנים שלחו להסתדר בתוך הסבך, וזה בדיוק אותה צמחייה, לא יכלו לרזיסטנס. אז עכשיו אנחנו מבינים, חורש זה דבר סבוך, תראו שלכל עץ יש מספר גזעים, אין לו גזע מרכזי אחד, צמרת נוגעת בצמרת, קשה מאוד להבדיל איפה צמרת של כל עץ. יש מטפסים, יש עצים, יש גם טפילים, אבל אין כמעט עשבונים, כמעט אין עשב. אם תסתכלו בין העצים, אין כמעט עשב. כלומר, הסיבה שכמעט אין עשב זה בגלל הצל. אין מספיק אור, אז הכל סבוך, זה חורש ים תיכוני. אוקיי? עכשיו תגורו, חורש, אין פה יער. יער, מה שמייפן אותו זה גזע אחד מרכזי לכל עץ, מרווח גדול בין... הצמרות, אבל בכל זאת קוראים לזה יער ברעם. למה יער ברעם? כמו ים המלח. לא, כי הוא דומה ליער... יפה. אנחנו נגיע לאזור שיותר יערי, ננסה להבין למה הוא יער ושאמור להיות חורש. שאלו אותי, אוקיי, איזה עץ זה? אז אמרו, שאלו אותי, זה אלון. אז זה אלון. מי אמר אלה? אני
אוקיי, אז זה אלון, ולמה זה קשור לאלה? כי שניהם עצים שכנראה השתמשו, לא פולחן לאלים. אוקיי? א' למד זה עניין של כוח, היה לאל ידו, כמו היה בכוחו לבצע, עניין של כוח. אלה, כשמקים איתה, אלון, אלה, אתם יודעים שלאלים היו עובדים פעם על כל גבעה רמה ותחת כל עץ רענן. אז קשור האלון והאלה, אז הוא צמח ירוק עד, רואים שגם בחורף הוא יש עליו אלים, ויש מטפסים עליו, אנחנו נראה כמה מטפסים, העלים שלהם קשים מאוד ומשוננים, יפה. למה משוננים? למה יש להם שיניים וקוצים? שלא ישטפו אותם. שלא מה? שהעזים לא יאכלו אותם. כלומר, מה שקורה, שהצמחייה הארץ ישראלית היא כבר לא צמחייה טבעית, אלא צמחייה שעברה שינויים, התאמות, לביות בעלי חיים. כלומר, אם האדם התחיל למסע הביות של בעלי חיים בתקופת האבן, בנאולית מה שנקרא, בתקופת האבן החדשה, לפני כמה? 8,000, 10,000 שנה, הביות התחיל, אז בעלי חיים התחילו לאכול את העלים. ושרד מי שהצמיח על עצמו קוצים. אז העלים פה משוננים, אבל בכל זאת, העיזים אוכלות את העלים. כלומר, שהעיזים מצאו לעצמו את ההתאמות. בדיוק, גם העיזים השתנו. נכון? כמו החיידקים והפניצילין. בדיוק. ביחד נעשה מזה עניין. בדיוק. אז יש לנו פה שזה עלה ירוק עד גילדני, כלומר שאי אפשר רק אם מקפלים אותו. העלים אתה יכול לעשות. זה קשור לחיפאים. מה זה קשור לאנשים שחיים באזור מזוהם? מי שכאן מקודם יש הצח שפה? זאת אומרת, וואלה, זה אוויר נקי. זה טפיל. זה לא טפיל, לא, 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 הוא ירוק. לא, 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 אם הוא ירוק, אז זה לא טפיל, זה מטפס. אין לו גזע, כיסוס, בדיוק, אין לו גזע. הוא יכול להגיע מהר לאור, הוא טפס על גזעים של מישהו אחר. כיסוס, כן, בדיוק. עכשיו, אותו שיש עלים מלובבים, צורת לב, אז תזכרו. בואו נחזור שנייה לחזזית, קשור לאזור המזוהם. יש חזזיות, והתברר שחזזיות רגישות לזום אוויר. ויש חזזיות שכל אחת מהן רגישה יותר, רגישה פחות לזום אוויר. ואז אפשר לקחת ולעשות מיפוי של הופעת חזזיות, למשל בחיפה, או באזור ידינג דלת, או באזור חדרה, ולראות ממש... ממש שרואים נשב, ורואים טבעות גידול, ממש חיגור של, של צמיחת חזזיות בשכונות מסוימות, ובשכונות מסוימות זה לא יהיה. ויש למשל, מה שנקרא, יש מדבר חזזיות, למשל באזור חדרה, באזור רידינג ד' או באזור התעשייה, אזור נשר, אזור התעשייה של הקריות ואיזה נשר, יש אזורים בלי חזזיות, בודקים את זה על הגגות, על הקירות, בחצרות, יש מומחים לזה שבודקים וממפים את זה, ואז רואים שיש טבעות צמיחה. וככל שקרובים יותר לזיהום אוויר, יש פחות. יש פחות חזזיות, מרגישות, כן, מתות. אז לפי זה אפשר, בשביל שאלה, לדעת איזה זיהום אוויר גורם, לאיזה חזזית להיעלם. בסמך זה אפשר להגיד לבנם שיש לו פוטנציאל בעייתי, שיש לו מחלת ריאה, נאמר, והוא ברור שזה, הוא ברור איפה אתה גר, הרופא... איפה אין חזזיות, אחרי, אל תיגש. בדיוק, איפה שיש חזזיות, איפה הוא יודע הרופא איפה שיש חזזיות? הוא מקבל את המיפוי בכלל ממשרד איכות הסביבה, משרד הבריאות. יודעים איפה זה נמצא, אומרים, תעבור לשכונה הזאת, זה עדיף לך. יותר עדיף. אוקיי, אז... את עשית לקחת והקפת את הצליח משמאל. כן, נכון. היא עמדה, ולקחים... זה פטריה. פטריה? בטח. כן. אתה יודע מה זה? אפילו חזזית. אה. חזזית שתפחה. זה לא טוב. זה תגלית... זה... אתה יכול לציין פה אבן בצורה של גולגולת. טוב, אתה... אתה רואה חכה לכולם פה, הם יעשו... נכונים, כי אחרת יראו אותך בטלוויזיה שוגה. אה, וואלה, אז אני כמו ב... מרגיש כמו בהשתלמות מורה דרך, אסור לשגות. לא, שטויות. אה, הוא מתעד? אז מה שאני הולך לעשות, אל תתעד עכשיו. מה אתה הולך לעשות? אה, למה לא? הוא, זה... לדברים יוח... לא, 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 אני לא... די, נו. אני לא, אני אעשה את הפרחים, אני לא... הוא רוצה את הפרחים. אלי, לא הסתכלו, לא הראו, תן בה. תרגיל. הקבר הוא... לא, אני מתה על הטיול הזה, אבל זה מפחיד אותי, מבינה זה שזה חלב. כן. מה זה קבר? אנחנו נראה, נדבר על מי הם בכלל. מחפשים אוכל בתוך האדמה, בלוטים, פצלים, כל הדברים האלה. איפה הם? הקבעין אין פה, אבל תהיה פה, אתה יכול לראות לחיים, בוא תראה, פה יוצאים. זה שמורת טבע. אנחנו בדיוק לצד...
יש רואה אפילו אחד בסך. אני חושב שמה שיפריע. גם זה חנות בסך. אה, זה כבר עוד שלוש שעות מרד. זה המות שאני נתתי או שזה אחר? לא, איתי אמרתי. מה? אני חושב שאני ארוך יותר בהיר, כי את שש שש, איפה שיש? קצת קורא, אני ארוך יותר. אתה רואה? אתה חושב חשוב זה כאלה. זה מגזעים, תראה את הגזעים. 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 הוא אומר פקידה, אתה מבין? פקידה. סמך הזה. מיקה. דודאי. לא, מיקה. מיקה אמרה, זה מובן, יוצא. כן, של פעם. אני לא יודע אם זה של גברים או של נשים, לדעתי זה של נשים. אני אגיד לכם למה אני אומר את זה עוד מעט. ראובן יוצא בימי קציר חיטים, והוא מוסף דודאים. כלומר, שאנחנו יודעים שהפירות של הדודאים... הפירות של הדודאים הם יותר מאוחר, הפרח היה עד לא מזמן, הפרי יהיה לקראת הקיץ, חג האסיף, בימי קציר חיטים. הוא מגיע, כותף דודאים. ראובן רוצה להביא אותם לאמא שלו לאה. אבל מגיעה אליה רחל, אחותה. ואומרת לה, תני לי בבקשה את הדודאים. אז היא אומרת לה, לאה, בסביב לבקינת נשים, היא אומרת לה, לא רק שלקחת ממני את אישי, את גם רוצה דודאי בני? ואז אומרת לה, רחל... הלילה יעקב יש אלך. בדיוק. היא מוכרת את אותו שזה לילה לילה, יעקב, אני מקנה בו לא מעט. כל לילה זה אשתות אישה אחרת או שפחה אחרת, ורחל מוכרת את תורה, חוזר. יעקב אל לאוהל או לשטח שלו והוא מתפלם וממש כתוב שהוא ממש את התיאור הזה שהוא מתפלם ומי יוצאת לפניו במקום רחל לאה ואומרת לו בחרת לך תחת דודאי בני ושכבתי אותו וכמובן איך לא לאה מתעברת ורחל היא עקרה כלומר אנחנו יודעים שלקחה את זה אמנת להרות ולמה האמונה הזאת שזה גרום להריונות קודם כל השורש שלו, זה לא שורש יתדי רגיל, אלא יש לה שתי אצבעות. ואז זה נראה כמו רגליים. ובאמונה זה היה כאילו רגליים, אזור איבר מין, השורשים. בכלל כנראה זה נשמה של אדם שהתגלגלה פנימה, ולכן אסור לקטוף דודאים. אסור לעקור דודאים. אם עוקרים דודאים, הדודאים מתחילים לצרוח, והצרחות זה מחריש אוזניים ואפשר למות. מסוכן מאוד. לכן! אם רוצים לקטוף דודאים, שימו לב להוראות, לוקחים כלב או חמור, קושרים אותם אל הדודאים, ב-12 בלילה בדיוק, לא דקה לפני ולא דקה אחרי, ב-12 בלילה בדיוק, נותנים את המכה, הם עוקרים, הם מתים, אתה יכול לקחת דודאים, אין שום בעיה. האמונה הזאת בנושא הדודאים החזיקה מעמד עד המאה ה-16 באירופה, עד המאה ה-16. אני קראתי לפני כחודש, ככה התעניינתי... מתקופתה של ראובן, אני מבין. משהו כזה. שהיה בית בגרמניה שלא רצו לקנות אותו. למה? כי היו בו דודאים. איך קוראים לזה בלועזית? לא יודע. עכשיו, הדודאים האלה, אסור היה... מי שהיה לו דודאים בבית, אסור לו למכור את הבית, אסור לו לעזוב את המקום. האדם הזה מגרמניה יצא למכור, אף אחד לא רצה לקנות. אנחנו מכירים את זה, אני לא קראתי את זה, אבל סיפרו לי ילדים שבהארי פוטר האחרון, בספר האחרון, מסופר על הדודאים. מה מסופר שם? לא זוכר בדיוק, אבל גם, הם צומחים. הם צומחים כשעוקרים אותם, בדיוק. הארי פוטר משתמש בכל מיני מיתולוגיות. אחד הספרים הראשונים משתמש במיתולוגיה היוונית על הכלב בעל שלושה ראשים, קרברוס. שהוא השומר על השאול. אוקיי, במיתולוגיה היוונית. מיתולוגיה היוונית. פה לוקח מיתולוגיה אחרת ומשתמש בה. דרך אגב, עוד מעניין לציין שבפירות של הדודאים מתברר שיש הורמון מין, הורמוני מין. כלומר, יש כנראה איזשהו שמץ של אמת בסיפור. סיפור אחר שמפנה אותנו דווקא לפה. סיפור בלק. על הלקוחות של נשים מסוימות. נשים מסוימות, כי בלטינית קוראים לו רוסקוס. עכשיו, הסיפור... עצבונית החורש. אוקיי, הפונקציה של ה... אוקיי, בוא נראה, זה דווקא יצא לי דווקא לא רע, אם אני אקטוף את האזור של הפרי, אם יצליח, תבינו מה מיוחד בה.
אוקיי. אוקיי, זה גבעול, אלה עלים, נכון? למדנו את זה בביולוגיה? לא נכון. אוקיי, תסתכלו מאיפה צומח הפרי. מאיזה חלק? מעלה, בתוך העלה יש כאלה בדיוק, כלומר שאם אני, מה אני מחזיק ביד? גבעול. מה זה? לא, זה הגבעול. הפרח הוא הגבעול. לא, לא, העלה הוא הגבעול. הוא עבר שינוי, כן? אז כלומר, מה שאתם רואים פה זה הקצה של הפרח, הרי ספרי ספרי מתוך הפרח יעלה. הפרי, מכירים את השיר. כלומר שהפרח היה כאן. מה שהחלק התחתון, אני רואה עוד התחלה של... נכון. נכון. כן, בדיוק. כלומר שעד החלק התחתון, זה יעלה, סליחה, זה יגבעול, מהחלק השפיצי זה יעלה, אחד השינויים הביולוגיים. צמח מאוד מאוד קוצני, מאוד לא נעים להחזיק אותו. שוב, העניין פה שלא אכלו אותו. עצבונית החורש זה בעין, כן? עצבונית או בלועזית רוסקוס. הירוק הזה, מה שקוראים לו בטעות אזוב, לא סתם בטעות, כי בתנ"ך קוראים לזה אזוב. אוקיי, אבל השם היום זה יהיה תחת והאזוב זה יהיה הזעתר. אוקיי? אז שוב, שימו לב, שמה מיוחד במקום הגידול של התחב? בצפון. רואים שבכיוון אחד של הגזע אתה אומר צפון. הנה, זה הסיפור. הקל בריפין ואורח עם ג'ימה קושי, ברפסודה. לא, צפון. בחצי כדור הדרומי. הוא תמיד יקרה הפוך מהשמש. ג'ין. בורח, ג'ים הקושי, בורח מעבדות יחד עם אקל בריפין, שתים ברפסודה במורד הנהר. שתים, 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 ונגמר על המאוכל, נגמר על המים, מה אומר אקל בריפין? אומר לג'ים, רק רגע, אני כבר בא, אני הולך לבדוק אם אפשר לאכול פה משהו. בנה להם עוגנים ביד הנהר, והוא יוצא, מגיע לבית של אישה מבוגרת, אישה זקנה, דופק על הדלת, נכנס לדלת, נכנס, מכניסה למזמינת, מזמינה אותו פנימה, הוא נכנס, הוא מחופש לנערה, אומרת לו, שלום לך, איך קוראים לך? מרי. שלום לך, מרי, תיכנסי. מה זה מנחה, איך קוראים אותה? בת, מה את עושה כאן? באמצע הלילה, כל מיני סיפורים. אקל בריפין מעורך אותה מפה עד הודעה חדשה. אבל אי אפשר לעשות שום דבר נגד הניסיון של אנשים מבוגרים. ואז היא אומרת לו, מרי, כן, תגידי, את מוכנה להגיד לי מה ראית בנהר מקודם, ותוך כדי שסורגת את הסוודר, זורקת כדור צמר לכיוון מרי. מרי, בלי בעיות. תופסת בזינוק של שוער, ומגישה אומרת תודה רבה. כן, מרי, יש לך עוד שאלות? כן, אני שואלת את מרי עוד שאלות, אותה אישה מבוגרת, אומרת לה, הפרות, כשהן במראה, על איזה צד הן קמות? השתי הצדים ביחד, צד קדמי קודם או צד אחורי קודם? אז מרי עונה, מרי, כן, אקלברי. אומרת לה מרי, קודם כל הרגליים האחוריות, ואחר כך הרגליים קדמיות. יפה, צדקת. ותגידי לי, על איזה צד גדל התחף בעצים? צפון. יפה מאוד, מרי, תגיד לי עכשיו, מי אתה באמת? הרי אתה בן. אהה, איך היא גילתה שהוא בן? גל התחב. כי רק בנים אז הסתובבו חופשי בלי פיקוח של ההורים. וידעו, מה? אה, וידעו איך התחב גדל. בדיוק, תחב גדל בצד צפון. אז אנחנו יודעים שזו שיטה אחת לניווט, אבל בתוך יער כזה כמו יער. אבל פה זה לא בצד צפון. כן. בטח שכן. כן? זה בצד דרום. לא, זה בדיוק, תסתכלו, זה צפון. זה מפה לכאן, זה מכאן, כבר תראו שהצד הזה בדרך כלל יש לו פחות. אבל העניין פה שזה דווקא פה ביער ברען, זו דוגמה פחות טובה. כי הוא... יד. זה לא וירטואלי. זה לא וירטואלי. אתה התחלת לספר על זה כבר? אני אספר, הכל לא, אני אספר. יש כאן גם בנק איגוד מישהו השאיר. אבל היא בכלל הייתה נשואה לחץ לראש. לי יש חבר שהדריך פעם יותר. לקח פנויים פנויות לעמוקה, לנותן בן עוזיאל, ותוך זמן קצר הוא התגרש. אז אני לא, אורן, אל תלך לגבי קברי צדיקים. לא נדע. זכרם העיר אלינו אמן, שפץ על ידי האגודה למען קברי צדיקים. זה עוד איך מקבלת כסף? זה תמיד מקבל כסף, אמן. מה זה עזיה? עזיה. זכרם יאיר עלינו אמן. זכרו יאיר? זכרם יאיר עלינו אמן. עלינו. אמן ואמן. אמן ואמן. זכרם יאיר עלינו. טוב. עכשיו נגענו. אז זה העניין. קודם כל, אנחנו צריכים לצאת מנקודת הנחה שאסתר ומרדכי היו קיימים. אם היו קיימים, אז... והם לא נקברו בפרס, הרי הם נקברו פה. אוקיי, תמיד כשאני אומר, אם, ואם, ואם.
אם ואם, תבינו כמה אם היא כדי להגיע לפה. אוקיי, אז קודם כל הסיבה הראשונה למה לא, זה קבר רומי בכלל. קבר רומי, שמי שיסתכל יוכל לראות כאן מבנה של מאוזליאום, שיש כאן קיר אחד, קיר עד לפה ובין הפינה. כל המאוזליאום פה התפורם. יש שם הזווית שאי אפשר לראות ממש מבנה רבוע. נכון. שס, לפי הגודל האבנים, סקר ארכיאולוגי שנעשה כאן, קבר רומי בכלל. אוקיי, אז אומרים אוקיי, אוקיי. אבל בעל הפרס זה בית ראשון. אז יכול להיות הגיוני. זאת אומרת, יכול להיות שיש כאן איזשהו מבנה רומי על קבורתם של אסתר ומרדכי. בואו נמשיך הלאה. אנחנו לוקחים את הספר בגלת אסתר, פותחים, ואנחנו רואים שהוא במאה במאה. אחשוורוש, ומנסים לזהות מי זה אחשוורוש, מתי הוא שלט. וכתוב בכלל את השושלת של מרדכי, שכתוב שהוא בן יאיר, בן... קיש. לא זוכר מי. אבל בסוף בן קיש. כלומר, שלושה דורות. איש ימיני. אבל בין המלך ששלט אז אחשוורוש לבין קיש, אז עברו לא פחות מ-14 דורות. איפה כל 11 דורות? כלומר, שאיפשהו, אפילו בשיטה שהכי לארג'ים שהולכים עם מרדכי, הוא היה למעלה מגיל 142, למעלה מגיל 142 בימי אחשוורוש כשהוא התחיל לקבל את המשרה הרמה. כלומר, לא הגיוני, ובכלל, אסתר החתיכה הייתה בת 100. זאת אומרת, זה לא יכול להיות. יש עוד צ'אנס. תשמע, זה הכל יחסי, מה? בדיוק. יש לנו סיכוי, אתה אומר. כן, בוודאי, אצל הפרסים, כן. לא צריך למצוא פה מילה פעם אחת המילה אלוהים הוא אדוני. נכון. כלומר, שוב, זה לא סיפור, זה לא סיפור שמדובר על... זה ספר שמדבר בכלל על האמונה. אלא על נס שקרה ועל הצלה. אז היהודי נכנס. נכנס לתנ"ך איפשהו בימי הביניים. ולמה אז התחילו לספר אותו? בימי הביניים היו ליהודים לא מעט צרות. לא, הוא נכנס לפני הרמב״ם. ומתי הרמב״ם היה? בימי הביניים. יפה. איפשהו, בימי הביניים. בימי הביניים זה החל במאה השביעית. זה התקופה החשוכה, המאה השביעית, זה התקופה החשוכה של ימי הביניים. כשהרנסנס, במקומות מסוימים מתחילים כל מיני תקופות, כשהוא מתחיל באיפשהו במאה ה-12, מתחילה יותר של הרנסנס. כלומר, איפשהו, ימי הביניים החשוכים זה מאה השביעית, אז מאה ה-12, רמב״ם, תעשו את החשבון. כלומר, איפשהו במאה הביניים נכנס לקודקס של התנ״ך, וכנראה שהוא סיפור שנועד לעודד את רוחם של אנשים, קרה נס מתישהו יבוא הגואל. אז גם מבחינה כרונולוגית, הבבלית, או האשורית, או הפרסית, לא משנה מאיפה הוא נכנס, מתי ולאן, לאזור ההוא, הוא נתן שם בבלי, אמנת שהילדים יתברגו טוב בתוך החברה ולא ירגישו שונים, למשל כמו שהיום השמות המודרניים, שיכולים להיות הפלצנים קצת, שנותנים להיום לילדים, כדי שאולי הם ידעו ויעברו, ירדו לחוץ לארץ, תמיד יהיה להם נוח, כי השם יישאר. אמדורסקי שסיפר על ביתו. קרן, תום, שזה חגי תום, שזה תמימות, אבל תום זה תום שם אנגלי. אז זה נחמד מאוד להגיד, יש כל מיני שמות מן הסוג הזה. אז הוא נותן אותו שם מרדכי, או מורדוך, או משהו כזה, כדי שהוא ירגיש את עצמו נוח וגם משטר. אז מרדכי ואסתר. אז אנחנו רואים שכנראה אין שום קשר. מתי מתחילים כל הנושא הזה של קברי צדיקים בארץ? התגליות הראשונות, לא, עוד הרבה לפני כן, במאה ה-12, עם תחילת הכיבוש הצלבני בארץ. ופתאום מתחילים לגלות קברי קדושים וצדיקים בארץ. מתופסת תאוצה עם הערי הקדוש מצפת, אנחנו לא רחוקים מצפת. לערי הקדוש הייתה תכונה מאוד מיוחדת של גילה בקרום קברי צדיקים, גם כשלא היו צדיקים, ובעיקר הוא מצא אותם ליד דרכים. איפה שאתה דרך היו קברי צדיקים. רחוק מהדרך, לא מצאו קברי צדיקים. היום כשהתחבורה משתכללת, אז פתאום מוצאים עוד ועוד קברי צדיקים. דבר שהוא בהחלט לא בית היהדות. זאת לא היהדות. בית היהדות, אז איך זה דווקא הם מחפשים? בואי ניכנס לזה, הם דווקא מחפשים. אוקיי, קודם כל, איך זה הולך נגד היהדות? אולי נשמע. בואי איך זה הולך נגד היהדות, כי קודם כל יודעים שמשה רבנו, אנחנו יודעים את מקום קבורתו של משה רבנו, לא? מאיפה את לא יודעת? איך את לא יודעת? כתוב שמקום קבורתו לא נודע. הסיבה שמקום קבורתו לא נודע ולא פרסמו אותה, אבל אנחנו רק שניים איתו למוות, לקבור אותו, כדי שלא יעשו ממנו אליל. נכון. לא יעשו, בדיוק, יעשו ממנו איזושהי העלאה. בדיוק, כלומר, זה לא זה, אני אומר, תמיד תהיה כמיעוט, תולל להם, שהכוונה המסעית צריכה להתפלל על האלוהים. בטוח שיש כאלה שמתפללים. בטוח שיש כאלה שחיו באותו כפר של אבוחצירא. מה אתם יודעתם? כן, חדרנו מזה, לא מסכן, הוא איזשהו, מה קורה שם בתוך הכפר, ידענו שיש משהו, אבל לעולם לא ייחסנו לזה חשיבות. החשיבות רק נוצרה בארץ.
קודם כל, כשהם מתרחקים מהקבר, דבר שני, מתי התחילה התאוצה של הנושא הזה? אחרי מלחמת יום כיפורים. כשזה התחיל להכניס כסף, בוא נאמר ככה. כשיש משבר חברתי, מאוד מאוד קשה, ובעיקר אחרי 1977, אחרי שנת 77, אחרי המהפך הפוליטי. אז בכלל מתחילה התאוצה... יש מישהו שיש לו מספיק שכל כדי... אוקיי. בוודאות, כשיש להם תמונות של המיתולוגיה הרומית, עליה ניקה. ניקה זאת העלה שיש כתוב לכם נייק בנעליים. זאת ניקה. יש על הנייק, נעלם העלה יש כנף. כנף אחד. תראו על סרקופג עם שתי כנפיים וזאת העלה. זאת ניקה. זה השם האמיתי. האמריקאים אומרים נייקי, כי לא יודעים כלום ביוונית. אז אותה ניקה בקבר ההוא, יש שם את הסמל של אפולו, של התאומה שלו, דיאנה, ארטמיס. כל אלה, אבל זה לא רחוק מפה, בדרך חזור קדש, קדש נפתלי. ובקדש נפתלי יש, אפשר להתבלבל עם קדש שבגליל. יש קדש נפתלי ויש קדש בגליל. קדש שבגליל זה ליד טבריה, שם ברק בן אבינועם ודבורה יוצאים למלחמה, משם הוא מכנס את ליד שיקון ד' בטבריה של היום, מכנס לשם. באיזה תחנת אוטובוס? קדיס, היה כפר קדיס, הוא קדש. ממש לא רחוק מאכסניה פוריה. לא מכנסים אותו כך, הולכים לכיוון תבור, אחר כך מנצחים במקום אחר את צבאותיו של יבין מלך הצור, שגם הוא לא רחוק מפה. יבין מלך הצור, בית אחד קדש נפתלי. אבל אין שום קשר, זה קדש אחר וזה קדש אחר. יש שם סרקופג כפול, רומי, אמרו החרדים, זה של ברק וזה של דבורה, ויש לראות נשמה גם שם. אבל הם עברו גיור, עשו מסכן לרומי שם בברית מילה לאחר מותו. ועוד שמעניין שמעץ שמו שם שלט לפני כמה שנים, קברי צדיקים, ומישהו טרח אחר כך להוריד את זה, ובצדק. אוקיי? אז קברים עוברים מדי פעם גיור, למשל רבן גמליאל ביבנה, זה שייח אבו הוררה, שזה בכלל ממלוקי, וקובר בני ישראל. בני ישראל. קבר בני ישראל. ולא רחוק משם, אבל אף אחד לא מגיע שם, כי זה רחוק מהכביש. אוקיי? עוד קבר רומי שעבר... עבר גיור, מאוד מפורסם, קברי המכבים. תלמידי, זה התחיל להאמין... מודיעין. תלמידי הגימנסיה הרצליה התחילו את המסורת בטיולים לשם, וגיירו שם קברים רומיים. והנה קברי המודיעין. לא שם. זה בכלל... ליד... בכלל עוד קצת ליד איזשהו נחל שהתחתה ליד הכפר מידיה. מקומות קדושים, מספר באיזשהו אגדה, הוא ממציא אגדות, זה הבין להם. לכן מה שהוא כותב בספרים שלו לא תמיד אי אפשר להאמין להם. אני קורא ואני לא יודע אם להאמין למה שהוא כותב בממצאים שלו, אני יודע שהוא מחבר אגדות מאוד יפה. הוא הולך ליד בית שמש ורואים סלע ענק, הולך עם קבוצת מטעים, שאומרים מה זה הסלע הזה? הוא כותב את זה במו פיו, הוא כותב את זה, במו קולמוסו. וקראתי את זה בספר שלו, והוא מספר כך, שהוא מגיע ואומר, זה, הוא לא מה להסביר, מה הסלע? זה הקבר של פה גוליית, רצה לזרוק על דוד, והוא נפל תחתיו, והוא נקבר, איזשהו סיפור. ואחרי כמה שנים הוא חוזר, והוא רואה שלט, מקום קדוש. הוא מגיע לסלע הזה, מטפס, מתחיל להסביר, מגיע חרדי וצורח עליו, וזרוק אותו מהסלע, מה פתאום? כאן הסיפור של דוד וגוליית, אומר, אני המצאתי את הסיפור, אתה בשטויות שלך! וגרש אותו משם עם הקבוצה. אז זה הסיפור, רבותיי, בואו אנחנו נעזוב את אסתר אשתר ומורדוך פה. זהו? אני אביא את האוטו. שאתה רגע פה תן לי את היד. זה הנהר? כן. זה הסמבטיון. אין דגים. אוספים פרחים שם. אבל הן עלובות. עלובות, עלובות, אני צריך את הצבע. אתה רוצה שאני אפנה את הפן... מגיפה ותפוח אדמה, עבר עיקרון ורעב הגדול. זה השיר ספר על העזיבה למריטה.
וזה השיר שלא מזיזים את הידיים. כן, בדיוק. אני פשוט מספר את זה פה כי אני מניזה פה מהשדונים הירוקים. את השדונים הירוקים של אירלנד, האזור הזה, ואזור של יער באמת. אני אמיך את הפתחון. אין אני אחר כך אחזיר את המוזיקה, יש לנו חצי שעה של מוזיקה כזאת, אני אלך איתה ו... תדעו איך לפני 20 שנה הבינו שהן מועילות ליער. אמרנו שהצמחים התאימו את עצמם לעזים, העזים התאימו את עצמם לעצים, והראו שהוא מאזן דינמי, שיווי משקל דינמי, של פעם יותר פעם פחות, וככה חיים עם זה. היה לנו כזה, שבמקור, איך היו רואים עם העזים? היו העזים באות? יש משהו טלפון, תחליט. העזים באות מכסחות את העשב בחורף, עד סוף הקיץ, לקראת העשב היבש, לקראת סוף הקיץ תעלים של האלון ומכסחים את האלון. אז איפה היו עצים לבניית בתים, קורות? לא היו עצים. בטח לא בארץ, כי אין פה את הרזי הלבנון, אין פה השוחים. מה השתמשו? אז בלבנון, וגם פה לא רחוק מכאן, יש את הכנסייה המרונית של ברם, שמישהו כבר אמר, אנחנו נגיע לכנסייה? אמרתי, לא נגיע לכנסייה. פה יש כניסה למכניסי המרוני, שזה היה השטח שלה. והם קבעו כללים, שמתי מותר לראות ומתי אסור לראות. וידי כך, הם גם נתנו גם מי שרצה לגזום ולכרות ענפים לחימום או לבנייה, אחר כך קבלו רישיון מהכנסייה. וידי כך הם ויסטו את הראייה וויסטו את כריתת העצים ואת הגיזום שלהם, ונוצר יער, אבל זה כבר מלאכותי. כלומר, לא משנה מה, אבל בכל מקרה, בצורה הזאת, עם כל הזמן ויסטו, ואפשר היה להמשיך, היה מראה, העצים לא נפגעו, ונוצרנו יער. זה יער, אבל כתוצאה מהתערבות של האדם והחלטה של האדם. במציאות זה היינו רואים את השיחים, את הסבך כמו שהלכנו, אוקיי? אני אגביר קצת את הווליום, אני אלך קצת ונחשוב שאנחנו באירלנד. באירלנד שקט, אבל שולחים. תשמעי את הציוצים של הציפורים? כן, אנחנו שומעים גם אותך שאתה שומעים. שומעים גם אותך ששואל אותנו שנוכל לשמוע אותך בווידאו. כי אני... אל תפריעו להם. היום עם אייל יוכל עוגת שוקולד. בדיוק. של הווית. של הווית. חוץ מזה לא באנו פה ליהנות, כן? צריך לקחת בחשבון, אלה. עוד לאכול. זה דווקא היה טעים, השועית כמעט. נהדר היה. שועית מצוינת. תראו את העץ הזה, תסתכלי את הגזע. אני אוהבת להסתכל על הגזעים של עצי זיתים. יש להם כל מיני דוגמאות. אז יש הרבה שגוזמים אותם ושמים ונקים קצת את החתיכות וזה חסר. טיפלתי בהתחלה, באמצע, כשכבר היה מלא עם בוט. אני חייבת להראות לילדים שלי המומי. עם המצל? אפשר לקחת אותו כל הדרך? עוד זה מקום אני יודע איך כבישים הרבה יותר, נקרא פקידה סעירה. ומי שגם אמר לי שאני שובי סומטי פקידה סעירה, זה הדרך לי לזכור. יש לו עלים טלטניים, רואים, זה עלי טלטני, יודעים גם למה. שלושה עלים, וואחד נהן טלטה. אוקיי, עלי טלטני. צמח מאוד מאוד קוצני, והוא מאוד מיוחד, כי העלים שהוא מלבלב דווקא בחורף, ולא בקיץ. אנחנו יודעים שכל העצים הרי מלבלבים בה. בקיץ בחורף הוא בלשלכת, אצלו זה הפוך. הוא בקיץ בשלכת ובחורף הוא מלבלב. זה רק מעיד על ההתאמה הפנטסטית שלו
לאקלים ים תיכוני, שתי עונות עיקריות, חורף שהוא קר ולח.